טוב, ההמשך של חשיפת המשתמש שלי, זה לא פם המלכה הרעה, או איך שלא קוראים להסכים, כן, פם המלכה הרעה. אין לי את הסכין, יש לי את סרט שנות אור. כן, אני לא כזה, אין לי כזה, יש לי רק 2. אני לא כזה טוב, אני לא כזה טוב בסקינים הגדולים, אבל בסדר. יש לי את זה. סקינים של הייפר. יש לי את אדגר מלאך, האופל הזה. לא קניתי, אני נשבע לכם שלא קניתי. יש לי את מורטיס הזוהר. יש לי את ריקו המלך יהלום. זה סקינים כסופים וזהובים. האמת, אני אגיד לכם, אני לא קונה, אבל תשמעו בשבילכם לסרטון, כאילו לא קניתי אף פעם, אבל בשבילכם לסרטון, תשמעו, אני נותן לכם הצעה. כאילו, אוקיי, חברים, אני עושה סקר כזה. יש סקר על המסך כרגע. אם אתם, מי רוצה שאני אקנה, כאילו איזה סקין כסוף שווה לי לקנות. אני נותן לכם כמה בחירות. אוקיי, בחירה ראשונה. אני אומר לכם, זה דמויות כאילו שאני אוהב, חמודות כאלו, שאין לי כל כך סקינים אליהם. דרך אגב, תקלו איזה סקין יש לי עם מנדי. יפה? תגידו לי אם זה יפה, כאילו תכתבו בתגובות. לא, למי אני יכול לקנות? למישהו כזה חמוד כזה. לא דנקית. אני אחפש מהר. אוקיי. פה מיפל. האמת שדי, אוקיי, יש אפשרות סל, ואני אכתוב, והשאר כתובים על המסך, סבבה? אז ביי.